היום בעזרת השם אנחנו נדבר על דבר שהרוב טועים בו. מה שאנחנו נגיד עכשיו זה לא ממני, זה על פי מחקרים שבדקנו. אין זה ייעוץ רפואי וכל אחד ואחת יכולים לבדוק ולחקור לבד. על פי ויקיפדיה, סרטן עור הוא סוג של סרטן המתבטא בגידולים ממאירים על פני העור. בין הגורמים העיקרים לסרטן העור הוא חשיפה לאור השמש, קרינת UV ללא הגנה. ולפי המחקרים שקיימים היום הובא שכל סוגי האור, גם אור כהה, סובלים מנזקי קרינת השמש שמובילה לסרטן האור. עד כאן דברי ויקיפדיה. אבל מה שאנחנו נגיד לכם זה לא בדיוק נכון. וכמו שאמרנו בעבר, כמה פעמים האמת היום נעדרת. למרות כל מה שכתוב בעיתונות, המקשרת בין חשיפה לשמש לסרטן האור, אין כמעט ראיות תומכות בכך. עם זאת, ישנם הרבה ראיות שזה בדיוק ההפך. במהלך השנים, מספר מחקרים אישרו שחשיפה מתאימה לשמש למעשה עוזרת למנוע סרטן האור. למעשה נמצא כהופעת מלנומה פוחתת עם חשיפה גדולה יותר לשמש. ומה שבעצם גורם לסרטן האור יכול להגיע מהרכיבים ששמים בתוך קרם ההגנה. שוב, מה ששמים בתוך קרם ההגנה עצמו, אלו הרכיבים שיכולים להוביל לסרטן האור. ישנם שני סוגים עיקרים של קרני UV מאור השמש. קרני UVB המייצרות ויטמין D ואור UVA הפוגע באור. גם UVA וגם UVB יכולים לגרום לשיזוף ולצריבה, אם כי UVB עושה זאת מהר יותר. חוקרים מצאו שאור UVB מגן מפני מלנומה, או ליתר דיוק, ויטמין D שהגוף של האדם מייצר בתגובה לקרינת UVB הוא זה שמגן על האור. זאת אומרת, כשהאור נחשף לשמש, הויטמין D שהאור מייצר, זה בעצם מה שמגן על האור מסרטן האור. אז אם אדם מונע את עצמו מכל חשיפה לשמש, אז הוא בעצם מפספס את ההגנה הטבעית הזו לסרטן. נכון, אלו דברים שלא שמענו עליהם, לא שומעים עליהם כל כך, אבל זה האמת. עכשיו תשמעו את זה. האיברים של האדם יכולים להמיר את הויטמין D בזרם הדם לקלציטריול, שהוא מה שמפעיל את הויטמין D. לאחר מכן האיברים משתמשים בו כדי לתקן נזקים, כולל נזק מתאי סרטן וגידולים. זאת אומרת, כשאדם נחשף לשמש, הוא בעצם מייצר ויטמין D. וזה מה שמגן על האור שלו מסרטן האור, זה הויטמין D. ההשפעה המגינה של ויטמין D מפני סרטן פועלת במספר דרכים, כולל הגברת ההרס העצמי של תאים שעברו מוטציה, שאם נותנים להם משתכפל עלולים להוביל לסרטן, הפחתת התפשטות ורוויה של תאים סרטניים, הפחתת צמיחה של כלי דם חדשים מכלי דם קיימים, המהווה שלב במעבר של גידולים רדומים שהופכים לסרטניים, ועוד ועוד. ההגנה הזו של הויטמין D חלה לא רק על סרטן העור, תקשיבו טוב, אלא גם על כל סוגי סרטן אחרים. הוויטמין D מהשמש מגן על כל מיני מחלות סרטן, לא עלינו. שוב, כשאדם נחשף לשמש, האור מייצר ויטמין D, וזה מה שמגן על האור ממחלת הסרטן. זה לא רק סרטן האור, אלא כל סוגי הסרטן. ולא רק זה. מי שמקבל ויטמין D ברמות גבוהות, יכול לעזור למנוע לפחות 16 סוגים שונים של סרטן, כולל סרטן השד, סרטן הלבלב, הריאות, השחלות, ההורמונית וסרטן העור ועוד ועוד ועוד. חוקרים מצאו שוויטמין D יכול להפחית את הסיכון הכולל לסרטן ב-60%. על פי מחקר ב-American Journal of Epidemiology, נשים עם אור בהיר שסבלו בכמות גבוהה של חשיפה לשמש לטווח ארוך היו במחצית הסיכון לפתח סרטן שד מתקדם בהשוואה לנשים עם כמויות נמוכות יותר של חשיפה רגילה לשמש.
זאת אומרת שכמה שיותר אנשים היו חשופות לשמש, הם אלו שלא קיבלו את הסרטן כמו אלו שלא היו חשופות לשמש. זה פלא פלאים. מחקר של דוקטור ויליאם גרנט, PhD, זה מדען מחקר בינלאומי, הוא מומחה לויטמין D, הוא מצא כי אפשר למנוע כ-30% ממקרי המוות מסרטן מדי שנה, ברגע שמקבלים רמות גבוהות יותר של ויטמין D. וכמו שאמרנו עכשיו, השמש מייצרת ויטמין D באור, וזו ההגנה הטבעית לסרטן. ואגב, מי שמשתמש בקרם הגנה חוסם את היכולת של הגוף שלו לייצר ויטמין D. עכשיו, בשביל לקבל את ההגנה הזאת של הויטמין D ישיר מהשמש, צריך גם לדעת בדיוק איך לעשות את זה. למשל, בניגוד למה שחושבים, האמת היא שהזמן הטוב ביותר להיות בשמש לייצר ויטמין D הוא למעשה קרוב ככל האפשר לצהריים, מתי שחם מאוד. בערך בשעה 13:00 בצהריים בשעון קיץ זה הזמן. כי זה הזמן שקרני UVB נמצאות ברמות גבוהות ביותר בזמן הזה. ולכן כאשר משתמשים בשמש כדי לייצר ויטמין D, אז זה הכי טוב באמצע היום, שזה בערך בין 10:00 ל-1:00. זה הזמן הכי טוב והבטוח ביותר. עכשיו, בזמן הזה, לא להיות הרבה זמן בשמש לייצר ויטמין D, מכיוון שקרני UVB הם מאוד חזקות ביותר בזמן הזה. אז איך יודעים כמה זמן לשבת בשמש? במחקר אחד מובא שהגוף צריך להגיע לשיא של 10,000 עד ל-40,000 יחידות של ויטמין D. כל חשיפה נוספת יכולה לגרום לנזק. אז רוב אנשים עם אור בהיר יצליחו למקסם את ייצור ויטמין D תוך בערך 10 עד 20 דקות בלבד. אז מתי שרואים, אז או לחכות עד מ-10 עד 20 דקות בלבד, או מתי שרואים שהאור מתחיל להפוך קצת לגוון בהיר ביותר של ורוד, אז אם רואים את זה, אז ככה יודעים שזה מספיק, ולא יותר. יש אנשים שיצטרכו פחות, כן? ככל שהאור כהה יותר, כך האדם צריך חשיפה ארוכה יותר כדי לייעל את ייצור ויטמין D בגוף שלו. אבל לא להיות יותר מדי בשמש, כי זה גם כן לא טוב. יותר מדי שמש עלולה לגרום לכוויות חמורות, אבל זה לא יוצר סרטן. זה לא יוצר סרטן. השמש לא גורמת לסרטן. אם הסרטן כבר נמצא בזרם הדם ובגוף של האדם, אז השמש יכולה סך הכל להפשיל אותו ולהעלות אותו על פני השטח, אבל זה לא בא מהשמש. אנשים שרוצים ללכת לשמש מבלי להשתמש בקרם הגנה, והאור שלהם לא רגיל לשמש, צריכים לעשות את זה בהדרגה. לא ללכת ישר לשמש בבת אחת. אבל אם הם יעשו את זה, זה לא יגרום לסרטן, אבל השמש חזקה מאוד. אז למשל, מה עושים? לדוגמה, לשבת בשמש דקה. ביום ראשון לשבת בשמש דקה. למחרת להוסיף עוד דקה. וכן אז זה הדרך. לעשות את זה בהדרגה, וזה נקרא ההגנה הכי טובה לאור, במקום קרם הגנה. בימים ההם, היו אנשים שהיו נמצאים, גרים במקומות חמים בעולם, כמו למשל באפריקה וכדומה, ונמצאים בחוץ כל היום, ללא בגדים. כמו יש איזה שבט באפריקה וכדומה, ולמרות שהאור שלהם חשוף לשמש כל היום, כל הזמן, כל השנה, אין להם סרטן. אין להם סרטן. אז לכן, שתדעו, חשיפה לשמש אינה גורמת לסרטן האור. עכשיו, היום יש כל מיני דברים לרפות סרטן האור, בדרך טבעית, כמו צמחי מרפא וכדומה. אנחנו נגיד לכם על אחד מהם. איך אפשר לרפות סרטן האור ללא מלנומה? מחקרים כתבו שסרטן האור הנפוץ ביותר הינו סרטן האור שאינו מלנומה. מי שיש לו את זה יכול לרכוש, לפי מה שהחוקרים אמרו, את איזה קרם שמכיל, תקשיבו טוב, תמצית חצילים, המכונה בשם BEC ו-BEC5. וזה ירפא ויחסל בעזרת השם את רוב סוגי סרטן האור שאינם מלנומה.
תוך מספר שבועות, בניגוד לטיפול רגיל שעושים, שלרוב הזמן הוא דרך ניתוחים וכדומה, אז קרם תמצית החצילים אינו משאיר צלקות ולא מראה סימן לעין ולא נגעים כלל. זה משהו מדהים, זה נראה שתמצית החציל בטוחה במיוחד והורגת רק תאים סרטניים. היא משאירה תאים בריאים ללא נגיעה וגורמת לתופעות לוואי קלות בלבד כמו גירוד, אבל זהו. יש איזה רופא אחד בשם דוקטור שם, והוא אמר שהפורמולות האלו של הקרם שמכילים ריכוזים גבוהים כמו 10% של תערובת סטנדרטית של סוליסידים גליקוזידים, שזה BEC, מוכיח כי היא יעילה כמשהו יעיל בטיפול בגידולי אור ממאירים של בני אדם. לסיכום, המניעה והתרופה הבטוחה ביותר והטבעית לסרטן האור היא להיות בשמש. וכאשר זה נעשה כראוי, חשיפה לשמש תהיה אחת הדרכים הטובות ביותר שתוכל לעזור להפחית את הסיכון לאור וצורות רבות אחרות של סרטן, לא עלינו. למי שיש סרטן האור, צריך להתייעץ עם מומחים בכל זאת. אכילת מזון בריא היא גם גורם חשוב לכל ירקות טריים אורגניים שמספקים לגוף שפע של נוגדי חמצון רב עוצמה שיעזור להילחם ברדיקלים החופשיים. לעשות צומות ולשתות כל מיני מיצים טבעיים וכן על זה הדרך. אבל ויטמין D מקרני UV הוכח כמפחית לא רק את הסיכון לסרטן מלנומה, שזה הסרטן האור הקטלני ביותר, אלא גם כל סוגי סרטן הנפוצים ביותר. זה פלא פלאים. השמש תרפא מה שדברים אחרים והליכים אחרים לא עוזרים כל כך. במקרים רבים זה יביא את הסרטן על פני השטח, וגם בעיות אור שונות אחרות כמו אקני, אקזמה וכולי גם כן יתרפו בעזרת השם. כל זה יכול להיעזר על ידי השמש. יש גם כל מיני צמחי מרפא, בתי, שגם כן עוזרים. ולכן הכל עובד ביחד. ולכן זו הסיבה שאנחנו חייבים לעבוד בתוך הגוף עם צמחי מרפא, וגם כן מחוץ לגוף עם השמש. וזה מה שיזרז את התהליך הריפוי ויחסל בעזרת השם את הבעיה. מדוע לא טוב להשתמש בקרם הגנה? על פי מחקרים, כששמים קרם הגנה, זה חוסם את האור מלייצר ויטמין D. וגם חוץ מזה, תבינו טוב, מלא קרמים מסנני הגנה, רבים מהם מכילים רכיבים רעילים שלא טובים לבריאות. וחלק מהרכיבים בקרם ההגנה הוכחו כי מגבירים את המהירות שבה תאים ממאירים מפתחים ומפיצים סרטן האור. אז למעשה זה נוגד את המטרה להגן. זה נוגד את המטרה. אז במקום להעניק הגנה, זה פוגע באור. ולכן לא טוב להשתמש בקרם הגנה. ועוד דבר נוסף, קרם הגנה מגן רק מפני קרני UVB שהם הקרניים בתוך הספקטרום האולטרה סגול, שזה מה שמאפשר לגוף לייצר את הדבר הכי חשוב, שזה הויטמין D, באור. אז לכן לא טוב להשתמש בזה. תבינו טוב. חוסר חשיפה לשמש ומחסור בויטמין D קשור למחלות קרוניות קשות רבות, כולל מחלות אוטונומיות, מחלות זיהומיות, מחלות לב וכלי דם וסרטן קטלני. תבינו טוב על מה מדובר כאן. זה לא פשוט. עכשיו, עד כה דיברנו על מי שיש לו את זה. עכשיו נדבר מדוע חלק יש להם את זה, את המחלה הזאת מלכתחילה. כמובן, אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, אבל תמיד תזכרו, חולי זה מזיקים שמתלבשים על הגוף, וכל דבר גשמי יש לו גם את הרוחני. לכל חולי יש סיבה. לפי מה שמובא בספרים הקדושים, כי תמיד זה קשור לספרים הקדושים, יש קשר בין נגעים באור ללשון הרע. חז"ל הסבירו שצרעת היא כעונש על לשון הרע, וצרעת זה סוג של מחלת אור. אלו נקראים גם נגעים, וסרטן האור זה גם נגעים באור. בארכין ט"ו-ב' מובא, כל המספר לשון הרע נגעים באים עליו, לא עלינו. בארכין ט"ז מובא, אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יוחנן, על שבעה דברים נגעים באין, על לשון הרע ועל שפיכות דמים
ועל שבועת שווא, ועל גילוי עריות, ועל גסות הרוח, ועל הגזל, ועל צרות העין, ועל לשון הרע. מרים הנביאה דיברה על משה רבנו וקיבלה צרעת, שזה נגעים באור. זכור אשר עשה השם למרים, ללמדך שאין נגעים באים אלא על לשון הרע. ולכן מאחר וחולי הצרעת בגוף נגרם כתוצאה באבון לשון הרע, גם רפואת הגוף מנגע הצרעת, או כל נגעים בגוף תלויה בחזרה בתשובה מאבון זה. בכל מקרה, אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. יכול להיות שאפילו האדם יש לו את זה, את הסרטן האור, לא עלינו, מגלגול שעבר, שהוא היה צריך לקבל את עונשו בגלגול הזה, ולכן הכל יכול להיות, ואנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. התרופה למי שיש לו סרטן האור נמצא שזה ויטמין D מהשמש, לאכול אוכל בריא, תזונה נכונה, לא לדבר לשון הרע, או רכילות, שבועת שווא וכדומה. וצריך כמובן גם לעשות תשובה, תיקונים וכל מה שצריך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.